בחיים הפרטיים שלי, הדבר הראשון ששמתי לב אליו אחרי שסיימתי את התהליך הזה, זה שאני בעצם יודעת מי אני. זאת אומרת, יש שם איזו תחושה של הוויה מאוד שקטה, איזשהו חופש פנימי, איזושהי שמחה נורא נורא בסיסית. ואז בעצם במשך היום עולים כל מיני דברים. עולה פתאום כעס, עולה פתאום עצבנות, עולה איזה מתח. מאוד מאוד ברור לי באותו רגע שזה לא אני. אני יכולה פשוט באמת להרגיש את החוויה הזאת, בניגוד לאולי שנים אחרות שבהם ניסיתי להתעלם או להתחמק מהתחושה הזאת. הדבר הנפלא שקרה כאן זה שאני יכולה לחוות את התחושה הזאת. אני יכולה לחוות את המתח, אני יכולה להיות בו. ואני יודעת שאני יכולה לטפל בו בדרך מסוימת, או פשוט להיות בו כמה דקות ואז לחזור למקור הבסיסי שלי. בת שלי הקטנה, היא בת 10, היא שברה את שורש כף היד שלה לפני 3 שבועות. כבר בדרך לבית חולים, בגלל שהכלים האלה מאוד זמינים לנו בבית, אז כבר בדרך לבית חולים התחלתי לעשות את התהליכים של מסע. גם מסע וגם תהליכים יותר מורכבים שנלמדו בתוך הנתיב הזה. וכולם אמרו שהשבירה של שורש כף היד אורכת המון זמן. צריך יהיה לעשות פיזיותרפיה אחר כך. זה יקשה עליה את החיים, אבל זה היה מאוד מפתיע, מלא חסד, שבעצם היא עברה את התקופה הזאת מאוד מאוד בקלות, והגבס ירד בטווח הכי קצר שיכול להיות. במשך 3 שבועות היא הייתה עם הגבס הזה, ואחר כך ממש חזרה לחיים הרגילים. זאת אומרת, היא יודעת את הרעיון הזה שאפשר לתת אינפורמציה לתאי הגוף, ולעצב מחדש את הזיכרון של התרחיש שהיה שם, את הנפילה, את הפחד, את הכאב, לעצב את זה מחדש. זה משהו שהוא מאוד מעורר השראה לחיים אחר כך. אני עוסקת באימון, גם עם מבוגרים וגם ילדים. ההתייחסות אליהם היא ממש התייחסות של הוויות שיש להם כל מיני התקלויות. הם רוצים ללמוד עליהם, ואז הם יכולים, אם אני משתמשת במסע, הם יכולים לחזור אחורה לזיכרון בעצם הציף אצלם את הדפוס הזה שהם משתמשים בו כרגע, לעשות שם איזושהי עבודה של תיקון, איזושהי עבודה של סליחה, איזושהי עבודה של פתיחה, להכיר בחסד ובמדריכים הרוחניים שלהם בתור משהו שיכול באמת לסייע להם לקבל כלים, לקבל משאבים כדי ללכת קדימה. זאת אומרת, לא תמיד הנסיבות של החיים באמת מאפשרות להיות בחופש באותו רגע, אבל בטוח שכשמסתכלים על זה לאחור, ומנקודת מבט של הווה שמסתכל על עבר, אפשר בהחלט לעשות תיקון משמעותי ועמוק מאוד. קודם כל, ילדים שעושים את המסע, אני חושבת שאחת התובנות הכי חזקות שיש, זה שהכוחות שלהם והמשאבים שלהם לא מגיעים מבחוץ. שהם הופכים להיות הסיבה לעולם, ולא התוצאה של העולם. זאת אומרת, ילד שבא והוא מרגיש רע בגלל שחברים עשו לו משהו, והוא מרגיש עצוב בגלל שלא מסתדר לו עם הלימודים, והוא קושר את הדבר הזה לסיבות שיש בחוץ, לומד להפוך את הגלגל בעצם. לומד לדעת שהמשאבים נמצאים אצלו, הוא זמין אליהם, הוא יכול להגיע אליהם. חללית 10 דקות הוא מגיע לאיזשהו מקום, הוא יודע שהוא יכול לשאוב מהתפילה שלו, מהחסד שלו, מהמשאבים, מכוחות שהם גדולים מאיתנו. והוא באמת נחשף למקום הזה. מאותו מקום הוא יכול להיות סיבה לעולם, הוא יכול להביא הרבה יותר אינפורמציה, הוא יכול להביא הרבה יותר ריכוז, הוא יכול להרחיב את הקשב שלו, הוא יכול להביא התנהגויות אחרות לגמרי מול חברים. אנחנו יודעים שהרבה פעמים יש משחק של זהויות כאלה עם חברים. מישהו יורד עליך ואז אתה מתגונן או מתעלם, או לא משנה, אתה לומד לעשות משהו במשך הזמן כדי ליצור איזשהו משחק עם חברים. ומה שהוא לומד במסע זה להתחבר למקום שקט מאוד שלו. לדעת שהוא מאוד מאוד חופשי ומאוד מאוד פתוח, הוא לא פגיע. הוא בעצם באיזשהו אופן פגע בעצמו או חיבר את עצמו לאיזשהו זיכרון של פעם. זה לא קשור לילד שנמצא ממול. ולילד שנמצא ממול, אז הוא יכול להביא משהו חדש לגמרי. הוא יכול להיות יותר נינוח, הוא יכול להיות יותר פתוח, יותר חופשי. איך להגיע למבחן עם מסע. יש ילדים שלא יכולו לעשות מבחנים כי יש להם בלקאוט. הגיעו אחרת למבחן. התהליך של המבחן בא ממקום לא של מישהו צפוף ומאוד מאוד מכונס בעצמו, ממודאג, אלא ממקום של מישהו שהוא נורא נורא פתוח, הוא יכול לסמוך על הידע שלו, הוא יכול לקבל ביטחון בבוקר, כי הוא שואב ביטחון אליו,
הוא יכול להיות שמח כי הוא שואב את השמחה. זאת אומרת שיש משהו באחריות האישית שנלמד, ובחיבור למקורות שלך, שהם עצומים ממך, להוויה שלך, ופחות לחכות שאמא תגיד לי שאני יפה וחכם ומוצלח ונחמד ושהכל בסדר אצלי. לילד בן 5.5 לא עושים ממש תהליך עם עיניים עצומות, אלא ממש עושים איתו הדמיה, כי הדמיון והמציאות מאוד מאוד נמצאים בחוץ, הם חופפים. ילד לא ממש יודע שעכשיו הוא מדמיין, או עכשיו הוא רואה סרט בראש שלו, אלא הכל מאוד מאוד פתוח. ואז מה שעושים איתו זה ממש את כל המדורה, בחוץ, עם דמויות. והוא יכול לצעוק על הדמות השנייה, והדמות השנייה יכולה להחזיר לו, ויש שם מישהו שעוזר להם לפתור את הבעיה, והוא רואה שכל ההתרחשות הזאת היא בתוכו עצמו, בתוך העולם הפנימי שלו. אני לא צריכה להביא את הילד, אבל אני לא צריכה להביא את המכשפה. היא נמצאת כאן בחדר, ואתה יכול לדבר איתה. היא הופכת להיות יותר ידידותית אליך. אתה גם עושה איתה איזושהי עבודה עם המדריך שלך, אתה מבקש ממנו עזרה. ובמובן הזה יש איזו התגלות פתאום, שלא קורה שום דבר מפחיד בעולם. אני בעצם יכול לראות אצלי משהו מאוד מאוד ברור, ולטפל בו, ולהתחבר אליו, להיות חבר שלו. זה עם גיל 5.5. אחר כך בגילים יותר מבוגרים יכולים להיות שני נתיבים בעיקר של, נגיד, קושי. אחד של הלימודים, לא מצליח להתרכז בכיתה. לא מצליח לשבת והמורה מדברת ואני נמצא במקום אחר. עם המסע אפשר ללכת פנימה ולראות איזה משאבים חסרים לי שם. מה מפריע לי באותו רגע להתרכז? אני יכול לחזור לאיזשהו זיכרון של אלבון שהיה לי בכיתה, איזה משהו שמישהו אמר לי, משהו שמורה אמרה לי. קשה לך להתרכז, אתה לא ילד שמתרכז, אתה מוסת, ולמדתי דרכה על עצמי משהו. אני יכול פשוט להפיג את המקום הזה, אני לא חייב ללכת איתו עד גיל 80. וזה צד אחד, הצד הלימודי, והצד השני שהוא נורא משמעותי זה הצד החברתי. יש הרבה חרם והרבה התגרויות בין ילדים. אני יכול שוב ללמוד את הכוחות שלי, העוצמה שלי בפנים היא אצלי. ואני סיבה לזה שמחר בבוקר אני אבוא ואני אגיב אחרת, כי פתחתי עם עצמי משהו שלא היה סגור. זה ילדים מאוד מאוד, זה מרשים, כמו שזה מרשים מבוגרים, זה מרשים מאוד ילדים. אני אספר על מקרה של ילד שהיה אצלי במשך כמה חודשים, זה ילד שלא הסכים ללכת לבית ספר. הוא ילד בכיתה ז', והוא פשוט נכנס לתקופה של חרדה מאוד מאוד גדולה. הוא רוצה שאימא שלו תהיה איתו, אימא שלו אכן ישבה איתו כמה חודשים במסדרון, בכיתה, מחוץ לבית הספר, והוא לא הניח לה לזוז לאף מקום. ומה שקרה לו במסעות שהוא עושה, עשינו מסעות בחושך. דווקא לחשוף אותו לתוך המקום הזה שהוא מאוד מאוד יכול להיות חופשי בכל מקום. הדבר הזה שאתה יכול להיות חופשי גם בחושך, וגם בבית ספר, וגם באור, וגם בצפיפות, וגם בבדידות. מה זה אומר מסע בחושך? מסע בחושך זה אומר לשבת איתו בחדר חשוך. וממש להוליך אותו בעיניים עצומות לתוך המקום הזה שהוא כל כך פוחד ממנו. ומין תהליך כזה להביא אותו לתוך הסיטואציה. ואפילו לקחת את זה הלאה משם. זאת אומרת, לשאול אותו מה יכול להתרחש, מה יכול להיות כל כך נורא. ולאפשר לו להביא את המקום הזה, להביא את התרחיש הזה, לראות את התרחיש הזה בעיני רוחו. להישאר שם ולנשום, להיות מאוד מאוד רגוע בתוך המקום הזה. לנשום, להירגע, להיות בחופש, ועדיין לראות את הסרט הזה. קודם כל האפשרות לראות את הסרט מחוץ לך. זאת אפשרות שמאוד מאוד מרפאת. ואחר כך להתחיל לעשות כל מיני מניפולציות עם הסרט הזה. זאת אומרת, לעשות את הילד בצורה מצחיקה, או להכניס לשם מוזיקה, או לעשות שם, או לדבר שם עם הדמויות שמפחידות. שם משהו שמאוד מאוד מרגיע. אתה יכול לכבות ולהדליק את המסך. אתה יכול ללכת אחורה וללכת קדימה. אתה יכול לעשות בעצם מה שאתה רוצה. מסך דמיוני. בסרט, מסך דמיוני בוודאי. וזה שאתה נפרד מהסרט, שאתה מתבונן בסרט של עצמך. ואתה יכול להסתכל על הדבר הזה מנקודת מבט של חופש. עשה לו נפלאות לילד הזה, באמת. הוא משוחרר, הוא הולך בכיף לכל החוגים. הוא יכול לדבר עם חברים, הוא משתתף במסיבות, הוא הולך הוא נעזר עדיין בכלי הזה. הוא נעזר בכלי הזה, היה תקופה של כמה שבועות, שהוא פשוט הסניף לתוכו משאבים. זאת אומרת, ממש, ביקשתי ממנו שממש כל בוקר לפני בית הספר, נכניס פנימה את המשאבים שהוא בחר לו. זה יכול להיות ביטחון עצמי, וזה יכול להיות שמחה, וזה יכול להיות תחושה וידיעה.
שאמא אוהבת אותי, וזה יכול להיות ידיעה שהעולם בסדר, הכל מסתדר. ממש לשאוף את המשאבים האלה וללכת לבית ספר. זה בעצם לקחת את הבלונים, כמו שזה נקרא בשפה של המסע, ולשאוף פנימה איכויות פנימיות, וזה יפעיל אותך. וזה באמת יפעיל אותו. זה יפעיל אותו בדרך לבית ספר, זה יפעיל אותו כשהוא ישב בכיתה, זה יפעיל אותו כשהוא דיבר עם חברים. ההוויה מאוד מאוד נאתרת למשאבים האלה, ויכולה באמת ללכת לשם עם הדפוסים שלו.